בבקשה, מה נשמע? נשמע את למה. למה? למה, בבקשה. שמונה בבוקר לשיר, אה? מעניין. מכיר אותה מזה שנים, קומה שנייה, בבית בפינת. הרחובות הכי שקטים, שער וגדר חיה, אצלי בראש, זה כמו תמונה על קיר. שלא יעיזו להסיר, היום זה לא אותו דבר, נשאר רק עוד מבט. עיניים שבוחר שוב להסיר, אני שלטתי בחצר, הם לא הפסיקו לקטר. עכשיו אני מוכן גם לוותר. למה? למה זה צריך להיות ככה? למה? למה זה צריך להיות ככה? שנים חזרתי שוב אותו בניין עם אופי קצת שונה, הם קיצצו את הגדר, היום לא זה לא אותו דבר, הצבע השתנה, זו כבר לא אותה אישה, בניין לבן שהזדקן עושה לי הרגשה שלא תחזור, אני כבר לא מרגיש גיבור. למה? למה זה צריך להיות ככה? למה? למה זה צריך להיות ככה? סולו סוץ סוצקי. צריך להיות ככה. למה? למה זה צריך להיות ככה? זה צריך להיות ככה. אחרי שנים חזרתי שוב אותו בניין עם אופי קצת שונה, הם קיצצו את הגדר. איזה זה מה סלוצקי. כמובן שאת החצוצה של סטוצקי צריך להוציא מחוץ לחוק, אבל זה כאילו... עזוב, לואיס אמסטרונג הבאנו פה, מיילס דייוויס. פודל לידך. היה לזה סאונד.